הצופים, מכבי חיפה מגיעה היום לשכונה בתור הקבוצה החמה של הליגה. בני יהודה תשמח לקחת את כל מה שחיפה תשאיר, אבל 4,000 הצופים רואים דווקא את המקומיים פותחים היטב. חזי שירזי עם המסירה, רפואה ממשיך, אייל וקרת עודף. בני יהודה ממשיכה ללחוץ, אנחנו בדקה 16, שירזי ברחבה מוכשל על ידי הדורם קייסי. דני קורן שורק מיד לעבירה ולא עוזבות הטענות. לדעתנו שריקה נכונה של קורן. הפנדל יוסי מדר מול וקרת, 1-0 מפתיע לבני יהודה. ביצוע מצוין של בעיטת 11 המטרים, לווקרת אין שום סיכוי. חיפה מנסה לחזור למשחק, ג'צ'ק עם ההגבהה הזו, פייגנבוים עודף, בניון עכשיו מהאוויר וסמאג'ה לוקח. יוסי בניון היה בינוני מאוד היום, שאול סמאג'ה לעומתו היה מצוין. אנחנו בדקה 38 ותראו איך מתחיל השער השני של בני יהודה. שאול סמאג'ה השוער מרחיק, נגיחת המשך של חזי שירזי, קובי רפואה מול גיא מלמד, ואיזה סיום נהדר של רפואה. 2-0 בני יהודה, וגם הומאז' קטן לילד, הומאז' שעלה לרפואה בכרטיס צהוב. מחצית גדולה של בני יהודה תל אביב. קובי רפואה היה הטוב ביותר בבני יהודה היום. תשאלו את גיא מלמד ואת ההגנה החיפנית. 2-0 בני יהודה בדקה 38. במחצית השנייה חיפה תוקפת ובני יהודה מתגוננת בחוכמה. ההזדמנות הזו היא של אברהים דורו, ושאול סמאג'ה שוב במקום. בדקה 66 בניון מוחלף, הקהל המקומי שר לו שירי ברכה והילולים, ויוסי המתוסכל הנה זוכר לעומתם את אמותיו. האירוע הזה אגב ללא תגובה מצידו של השופט. שוב חיפה תוקפת, חיים סילבס מוצא את ויקטור פאצ'ה, וגם זה לא תאמינו לא נכנס. הפעם ויקטור מתאפק ולא חולץ נעליים. זה שוב סילבס לפאצ'ה, ושאול סמאג'ה המצוין במקום גם הפעם. מכבי חיפה ממשיכה לתקוף, מנסה לחזור למשחק. שוקי נגר הפעם במסירה כפולה עם סילבס. נגר חוזר לשכונה הפעם במדים ירוקים מרחוק, אבל שאול סמאג'ה כבר אמרנו. גם לבני יהודה היו במחצית הזו הזדמנויות. חנוך מררו חוטף כאן כדור ומוליך התקפה מתפרצת עבור בני יהודה. הכדור הולך לשר מזרחי שחזר לשחק. מזרחי בנגיעה מוצא את רפואה, ובעקבות הנגיעה הזו של אייל וקרת הוא על הרצפה. שחקני בני יהודה מבקשים פנדל. דני קורן לא חושב ככה, בבני יהודה לא מתווכחים ורצים מהר להגנה כדי לשמור על היתרון. בסיום 2-0 והקהל המקומי חוגג. בני יהודה נלחמו על החיים שלהם.